כל אחד שומע את קולו, הקול שלו הקין, והנה הוא שלו. גם אחד שנשמתו זועקת, מתחיל בשקט. שר בשפת אמו, כל אחד לומד להיות בטוח, ניסה ברוח. לפעמים הקול הזה שלנו אומר ביחד, דיברתם די. אחד הוא כל קולות כולנו, ואין בו פחד, ואין אולי. כל אחד שומע את קולו, צלול ומצטרד, ומהדהד אצלו. כל אחד מקשיב, אולי יגיע כל שיגיע. לפעמים הקול הזה שלנו אומר ביחד, דיברתם די. כל אחד הוא כל קולות כולנו, ואין בו פחד. תזכיר, איפה הכרתם? ברטה, לא, הוא היה ב... זה עשה סרט וידאו, ברטה. תפקיד, לא עשה וידאו. יעקב, הוא עבר את הבחינה בהצלחה? בפעם הראשונה, טסט ראשון? הוא וברטה. טסט ראשון. מה, שאלו אתכם שאלות? בטח. אה, אתה? טסט ראשון הוא עבר. לא, יש בחינה, כאילו, של... טוב, היה לו מורה טוב. היה לך מורה... הוא עשה את זה לפני זה. כל אחד הוא כל קולות כולנו, ואין בו פחד, ואין ופתאום עכשיו שום דבר כבר לא פשוט, ושוב מה שהוא ביקר אולי זה זמן להרגיע, כלום לא ישתנה, כל דבר יגיע שם.
יפה עכשיו כמו פרח. כן, בבקשה. שלום וברכה. כמו כל העולם.